פרקי שירה, שירת הבריאה. אומר הארי הקדוש, גודל מעלת אמירת פרקי שירה, שירת הבריאה, המיוחס לדוד המלך ולשלמה בנו עליהם השלום, מסוגל לפרנסה ולרפואה ולהצלה מכל רע. בפרקי דרבי אליעזר נאמר, כל העוסק בפרק שירה בכל יום, מעיד אני עליו שהוא בן עולם הבא, וזוכה ללמוד וללמד, ותלמודו מתקיים בידו, וניצול מיצר הרע, וזוכה לימות המשיח. אני מוסיף על כך, כי שירה תמיד מאחדת ומייחדת. האזנה ערבה, שיהיה לרפואת אמי, סימה שמחה, בצביה רזלה. פרק ראשון, שירת הבריאה. שמיים אומרים, השמיים מספרים כבוד אל, ומעשה ידיו מגיד הרקיע. ארץ אומרת, לדוד מזמור, לאדוני הארץ ובלואה, תבל ויושבי בה. ואומר, מכנף הארץ זמירות שמענו, צבי לצדיק. גן עדן אומר, אור יצפון ובו יתמן, הפיחי גני יזלו בסמיו, יבוא דודי לגנו ויאכל פרי מגדיו. גיהינום אומר, כי הסביע נפש שוקקה, ונפש רעבה מלא טוב. מדבר אומר, יסוסום מדבר וצייה, ותגל ערבה ותפרח כחבצלת. שדות אומרים, אדוני בחוכמה יסד ארץ, כונן שמיים בתבונה. מים אומרים, לכל תיתו המון מים בשמיים, ויעל נשיאים מקצה הארץ, ברקים למטר עשה, ויוצא רוח מאוצרותיו. ימים אומרים, מקולות מים רבים, אדירים משברי ים, אדיר במרום אדוני. נהרות אומרים, נהרות ימחאו חף, יחד הרים ירננו. מעיינות אומרים, ושרים כחוללים כל מעייני. שירת הבריאה, פרק שני. יום אומר, יום ליום יביע עומר, ולילה ללילה יחווה דעת. לילה אומר, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. שמש אומר, שמש ירח עמד זבולה, לאור חיציך יהלכו, לנוגה ברק חניתך. ירח אומרת, עשה ירח למועדים, שמש ידע מבואו. כוכבים אומרים, אתה הוא אדוני לבדיך, אתה עשית את השמיים, שמי השמיים וכל צבעם, הארץ וכל אשר עליה, הימים וכל אשר בהם, ואתה מחיה את כולם, וצבע השמיים לך משתחווים. עבים אומרים, ישת חושך סתרו,
סביבותיו סוכתו, חשכת מים עבה שחקים. ענני כבוד אומרים, אף ברי יטריח, עב יפיץ ענן אורו. רוח אומר, אומר לצפון תני, ולתימן אל תכלאי, הביאי בניי מרחוק ובנותיי מקצה הארץ. ברקים אומרים, ברקים למטר עשה, מוצא רוח מאוצרו. טל אומר, אהיה חטא לישראל, יפרח כשושנה ויח שורשיו כלבנון. גשמים אומרים, גשם נדבות תניף אלוהים, נחלתך ונלאה אתה כוננת. שירת הבריאה, פרק שלישי. אילנות שבשדה אומרים, אז ירננו עצי היער מלפני אדוני, קיווה לשפוט את הארץ. גפן אומרת, כה אמר אדוני, כאשר ימצא התירוש באשכול, ואמר אל תשחיתהו, כי ברכה בו, כנעשה למען עבדי, לבלתי השחית הכל. תאנה אומרת, נוצר תאנה, יאכל פריה. רימון אומר, כפלח הרימון רקתך, מבעד לצמתך. תמר אומר, צדיק התמר יפרח, כארז בלבנון ישגה. תפוח אומר, כתפוח בעצי היער, כנדודי בין הבנים, בצילו חימדתי וישבתי, ופריו מתוק לחיקי. שיבולת חיטים, שיר המעלות, ממעמקים קראתיך אדוני. שיבולת שעורים אומרת, תפילה לעני כי יעטוף, ולפני אדוני ישפוך שיחו. שאר שיבולים אומרים, לבשו חרים הצון, בעמקים יעטפו בר, יתרועעו אף ישירו. ירקות שבשדה אומרים, תלמי ערבי נחת, גדודיה ברביבים, תמוגגנה צמחה, תברך. דשאים אומרים, יהי כבוד אדוני לעולם, ישמח אדוני במעשיו. שירת הבריאה, פרק רביעי. תרנגול אומר, בשעה שבא הקדוש ברוך הוא אצל הצדיקים בגן עדן, זולפים כל אילני גן עדן בשמיים ומרננים ומשבחים, ואז גם הוא מתעורר ומשבח. בקול ראשון אומר, זה דור דורשיו, מבקשי פניך יעקב סלע, שאו שערים ראשיכם, והנשאו פתחי עולם, ויבוא מלך הכבוד. מי זה מלך הכבוד? אדוני עזוז וגיבור, אדוני גיבור מלחמה. בקול שני אומר, שאו שערים ראשיכם, ושאו פתחי עולם, ויבוא מלך הכבוד. מי הוא זה מלך הכבוד? אדוני צבאות, הוא מלך הכבוד סלע. בקול שלישי אומר, עמדו צדיקים ועסקו בתורה,
כדי שיהיה שכרכם כפול לעולם הבא. בכל רביעי אומר, לשועתך קיוויתי אדוני. בכל חמישי אומר, עד מתי עצל תשכב, מתי תקום משנתך. בכל שישי אומר, אל תאהב שינה פן תברש, פקח עיניך שבע לחם. בכל שביעי אומר, עת לעשות לאדוני, הפרו תורתך. תרנגולת אומרת, נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חסדו. יונה אומרת, כסוס עגור, כן אצפצף אהגה כיונה, דלו עיניי למרום, אדוני עשקל לי, ערבני. אומרת יונה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, יהיו מזונותיי מרורים כזית בידיך, ואל יהיו מתוקים כדבש על ידי בשר ודם. נשר אומר, ואתה אדוני אלוהים צבאות אלוהי ישראל, הקיצה לפקוד כל הגויים, אל תחון כל בוגדי אבן סלע. עגור אומר, הודו לאדוני בכינור, בנבל עשור זמרו לו. ציפור אומר, גם ציפור מצאה בית, ודרור כן לה, אשר שאתה אפרוחיה את מזבחותיך אדוני צבאות, מלכי ואלוהי. סנונית אומרת, למען יזמרך כבוד ולא ידום, אדוני אלוהי לעולם עודקה. תסית אומרת, עזרי מעים אדוני, עושה שמיים וארץ. ציה אומרת, אור זרוע לצדיק ולשרי לב שמחה. רציפי אומר, נחמו נחמו עמי, יומר אלוהיכם. חסידה אומרת, דברו על לב ירושלים וקראו אליה, כי מלאה צבאה, כי נרצה עוונה, כי לקחה מיד אדוני כפליים בכל חטאותיה. עורב אומר, מי יכין לעורב צדו, כי ילדיו אל אל ישבעו. זרזיר אומר, נודע בגויים זרעם, וצצאיהם בתוך העמים, כל רואיהם יכירום, כי הם זרע ברך אדוני. אבז שבבית אומרת, הודו לאדוני קראו בשמו, הודיעו בעמים על לילותיו, שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו. אבז הבר משוטטת במדבר, כשרואה את ישראל עוסקים בתורה, אומרת, כל קורא במדבר, בנו דרך אדוני, ישרו בערבה מסילה לאלוהינו. ועל מציאות מזונותיה במדבר אומרת, ארור הגבר אשר יבטח באדם, ברוך הגבר אשר יבטח באדוני, והיה אדוני מבטחו. פרוגיות אומרים, בטחו באדוני עדי עד, כי ביה אדוני צור עולמים. רחמה אומרת, אשרקה להם
ואקבצנו, כי פדיתים ורבו כמו רבו. ציפורת קרמים אומרת, אשא עיניי אלה הרים, מאין יבוא עזרי? חסיל אומר, אדוני אלוהי, אתה ארוממך, אודה שמך, כי עשית פלא, עצות מרחוק, אמונה אומן. שממית אומרת, הללוהו בצלצלי שמע, הללוהו בצלצלי תרועה. זבוב אומר, בשעה שאין ישראל עוסקים בתורה, כל אומר קרא, ואמר, מה אקרא? כל הבשר חציר, וכל חסדו כציץ השדה, יבש חציר, נבל ציץ. כי רוח אדוני נשבה בו, אכן חציר העם. יבש חציר, נבל ציץ, ודבר אלוהינו יקום לעולם. בורא ניב שפתיים, שלום, שלום, לרחוק ולקרוב, אמר אדוני ורפתיו. תנינים אומרים, הללו את אדוני מן הארץ, תנינים וכל תהומות. לוויתן אומר, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. דגים אומרים, כל אדוני על המים, אל הכבוד הרעים אדוני על מים רבים. צפרדיה אומרת, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. שירת הבריאה, פרק חמישי. בהמה דקה טהורה אומרת, מחמוך באלים אדוני, מכמוך נעדר בקודש, נורא תהילות עושה פלא. בהמה גסה טהורה אומרת, הרנינו לאלוהים עוזנו, הריעו לאלוהי יעקב. בהמה דקה תמאה אומרת, הטיבה אדוני לטובים ולשרים בליבותם. בהמה גסה תמאה אומרת, יגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך. גמל אומר, אדוני ממרו משאג, וממעון קודשו ייתן קולו, שאוג ישאג על נבהו. סוס אומר, הנה כעיני עבדים אל יד אדוניהם, כעיני שפחה אל יד גבירתה, כן עינינו אל אדוני אלוהינו עד שיחוננו. פרד אומר, יודוך אדוני כל מלכי ארץ, כי שמעו אמרי פיך. חמור אומר, לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח וההוד, כי כל בשמיים ובארץ לך אדוני הממלכה והמתנשא לכל לראש. שור אומר, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני, ויאמרו לאמור, אשירה לאדוני כי גאו גאה, סוס ורוחבו רמה בים. חיות השדה אומרים, ברוך הטוב והמטיב. צבי אומר, ואני אשיר עוזיך, וארנן לבוקר חסדיך,
כי היית משגב לי ומנוס ביום צר לי. פיל אומר, מגדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. אריה אומר, אדוני כגיבו יצא, כאיש מלחמות יעיר קנאה, יריע אף יצריח, על אויביו יתגבר. דוב אומר, ישאו מדבר וערב חצרים, תשב כדר ירון ויושבי סלע, מראש הרים יצבחו. זאב אומר, על כל דבר פשע, על שור, על חמור, על שה, על סלמה, על כל עבדה אשר יאמר, כי הוא זה, עד האלוהים יבוא דבר שניהם, אשר ירשיעון אלוהים ישלם שניים לרעהו. שועל אומר, הוי בונה ביתו בלא צדק, ועליותיו בלא משפט, ברעהו יעבוד חינם, ופועלו ייתן לו. זרזיר אומר, רננו צדיקים באדוני, לישרים נבא תהילה. חתול אומר, ארדוף אויביי ואשיגם, ולא אשוב עד כלותם. שירת הבריאה, פרק שישי. שרצים אומרים, ישמח ישראל בעושיו, בני ציון יגילו במלכם. אלים שבשרצים אומרים, אשתך כגפן פוריה בירקתי ביתך, בניך כשתילי זיתים סביב לשולחניך. נחש אומר, סומך אדוני לכל הנופלים וזוקף לכל הכפופים. עקרב אומר, טוב אדוני לכל ורחמיו על כל מעשיו. שבלול אומר, כמו שבלול תמס יהלוך, נפל אשת בל חזו שמש. נמלה אומרת, לך אל נמלה עצל, ראה דרכיה וחכם. אכבר אומר, ואתה צדיק על כל הבא עלינו, כי אמת עשית ואנחנו הרשענו. חולדה אומרת, כל הנשמה תהלל יה, הללויה. כלבים אומרים, בואו נשתחווה ונכרע, נברכה לפני אדוני עושנו. בקשה לאחר אמירת פרק שירה. ריבון כל העולמים, יהי רצון מלפניך אדוני אלוהי ואלוהי אבותיי, שבזכות פרק שירה שקראתי, שהוא שירת הדומם הצומח והחי, והמלאכים הממונים עליהם מאת השם יתברך, שתהיה אמירתו כהקרבת קורבן על גבי המזבח, שתהיה שעה זו שעת רחמים, שעת הקשבה, שעת האזנה, ונקראך ותעננו, נעתיר לך והעתר לנו. שתהיה עולה לפניך אמירת פרק שירה, כאילו השגנו כל הסודות הנפלאות והנוראות, אשר הם חתומים בו בכל תנאיו. החזירנו בתשובה שלמה לפניך, ונזכה למקום שהנפשות, הרוחות והנשמות נחצבות משם. וכאילו עשינו כל אשר מוטל עלינו להשיג, בין בגלגול זה, בין בגלגולים אחרים, וממלא כל משאלות ליבנו לטובה.
ונזכה לשורר לעתיד לבוא, ותשיב שכינתך לעיר קודשך, ותשלח ברכה, רווחה והצלחה בכל מעשה ידינו, ונאמר אמן.